עדיין יוצרים חוזים ידנית? מבזבזים שעות על הקלדה חוזרת וטעויות בפרטים? המערכת שלנו הופכת את זה לאוטומטי. ממלאים טופס פשוט והחוזה מוכן מיד. תוך כדי מילוי הטופס תוכלו לבחור תאריכים, להטעין נתוני לקוחות ממאגר או קובץ, לבדוק תקינות של שדות, לבחור שמות של ערים ורחובות מרשימה, ואף לשלוט במבנה החוזה ולהוסיף סעיפים ופסקאות מותאמים אישית. בסיום מקבלים מסך סיכום עם כל הפרטים, ובלחיצה אחת החוזה שלכם נוצר על גבי המחשב, מוכן לעריכה בכל מעבד תמלילים. כל חוזה מעוצב מהכותרת ועד התחתית בדיוק כמו שהגדרתם, עם מספור מדויק לכל סעיף ועמוד ותמיכה מלאה בעברית. כך תחסכו זמן יקר, תצמצמו טעויות ותשמרו על הבטחת המידע. הנתונים נשארים אצלכם, בלי התקנות מורכבות ובלי ידע טכני. עוברים ליצירת חוזים מהירה ומתחילים ליהנות מהיתרונות כבר היום.